הייתי ביחידה בגדוד 404 בתותחנים, במעלה גמלה, מה שנקרא בסיס שפיפון, לפני הרבה שנים, ובא איזה מישהו ואמר, אני מגלי צהל, ואנחנו עושים שהתכנים, תוכנית, סליחה, שם כל שבת, שאיזשהו גדוד עורך את המוזיקה. יפה אמרנו, כל אחד בחר שיר, אחי, הכל, עופר לוי, שימי תעבורי, זוהר ארגוב, הכל. וקשור ענף, מגיע השבת, שאומרים לנו, עכשיו אתם משודרים, כל השירים, יוני רכטר, אריק איינשטיין, זה היה גדול. הרי כל הבסיס שומע עופר לוי בקולי קולות, והם מנגנים לי יוני רכטר, זה כאילו, אמרתי לעצמי, זה דברים קטנים, שאתה אומר לעצמך, אגב, אינדוסי תודעה שאנחנו מדברים אליהם, אפילו בזה, הרי כל, אתה יודע, צבא, נו, מה אנשים שומעים בצבא? לא מאזינים ליוני רכטר בלי לפגוע, יוני רכטר, מלך ישראל, גדול, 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 אבל כל המוזיקה היא מוזיקה אחרת שאנחנו מאזינים.